ברוך הבא להרצאה מספר 2, אנחנו מתחילים למתג את העסק אחרי שעשית את התחקיר על הלקוחות שלך. אז קודם כל תסתכל על התחקיר שעשית, אוקיי? תסתכל מי הם הלקוחות שלך, מה הם מחפשים, מה הם רוצים וכו וכו, אוקיי? אז מה זה בעצם מיתוג? אמרנו כבר בהרצאה הקודמת שזה מוצר פלוס טאג. אבל איך אנחנו בוחרים את הטאג הזה? אוקיי, אז בואי נסתכל על השלבים. אנחנו צריכים קודם כל להגיד משהו מיוחד על החברה שלנו שאף אחד אחר לא אומר את זה. אוקיי? לצורך העניין, אני לא סתם מורה לנהיגה, אני המורה לנהיגה שאצלי כולם עוברים מקסימום טסט שני. מקסימום טסט שני. ויכול להיות שאפילו אתה יכול לעשות, שאם אתה לא עבר טסט שני, אתה מקבל 5 שיעורים חינם. סתם כגימיק שיווקי, ואז מלא אנשים יבואו אליך. נכון שאתה תפסיד כסף על מי שלא יעבור טסט שני, אבל אתה יכול לעשות את זה מוגבל, לא יודע, לעוד טסט אחד, או כל מיני דברים כאלה. אבל יכול להיות שאתה תרוויח ים של לקוחות, אחרים שזה יקנה אותם במשפט הזה. אוקיי, לפעמים שווה להפסיד משהו כדי להרוויח משהו אחר. עכשיו, אני לא סתם נעל ספורט, אני נעל הספורט שיכולה להביא אותך הכי רחוק בלי להיקרה. אוקיי? אני לא סתם בירה, אני הבירה שאיתה הכי כיף להיזכר בסיפורים שקרו לנו עם החברים. אוקיי? בירה שמעלה תחושות נוסטלגיה הכי טוב. אני לא סתם שעון, אני שעון של ג'נטלמנים. אוקיי? כמו שאמרתי, מותג יכול להעביר ערך רגשי, לא בהכרח ערך פרקטי, יכול להיות שהשעון הזה גרוע, אבל כל הג'נטלמנים יהיו חייבים שיהיה להם את השעון הזה בגלל שזה הערך שהמותג הזה משאיר להם. אז אנחנו צריכים להמציא קודם כל, לפני שאנחנו אומרים את הסלוגן ואת האמירה של המותג, אנחנו קודם כל צריכים להמציא סיפור למותג. אז מה זה סיפור של מותג? סיפור של מותג זה קודם כל איך בכלל הגעת למצב שאתה מייצר נעליים או עושה מסאז'ים או מוכר קואוצ'ינג או מייצר מנורות או מוכר לימונדה או עושה בגדים. איך הגעת למצב הזה? הרבה פעמים כשאתה תספר את הסיפור ההצלחה של המותג שלך, איך הגעת אליו, זה יגרום לאנשים להתרגש ולהיות חלק מזה, לרצות להיות חלק מזה, אני תכף אסביר לזה. תכף אסביר ואתן דוגמה טובה מאוד איך אנשים עושים את זה. אז על מנת לספר את הסיפור של המותג, אתה צריך להסתכל על 3 דברים עיקריים. הצורך של הלקוחות שלך, שזה התחקיר שעשית, בגלל זה הוא חובה. למה אתה עושה את זה? מה גרם לך ספציפית? לרצות לעשות את הדבר הזה, לרצות לשווק בירה, לרצות למכור תה, לרצות לעשות מסאז'ים, אוקיי? מה עדיין לא אמרו? זאת אומרת, תהיה הראשון שאמר משהו שאחרים לא אמרו, גם אם זה משהו דומה, אז עם טוויסט קטן. אוקיי, אז בוא נסתכל שנייה על מוצר שכולנו מכירים, בירה, אוקיי? מה הצורך של הלקוחות? לשבת עם חברים, לשתות, ליהנות, להשתכר, לצחוק, לצאת גבר, אנחנו מכירים את את הסיבות לשימוש בבירה, לפעמים זה כשזה קטע צמא, אוקיי? אז לא צריך לעשות פה תחקיר נוסף, וכמובן שיש עוד מלא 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 דברים שאפשר להגיד על צרכני בירה, תאמינו לי שאנשי שיווק, מיתוג ופרסום עובדים המון זמן כדי לגלות עוד דברים, אבל אנחנו יודעים פחות או יותר מה הולך כאן. עכשיו חברת קרסבק החליטה יום אחד, לחפש שם למותג, לחפש כאילו את הסיפור של המותג שלה. עכשיו הם רצו לבוא ולהגיד, שאנחנו הבירה הכי טובה בעולם. אבל איך אתה אומר שאתה הבירה הכי טובה בעולם? כולם רוצים להגיד שהם הבירה הכי טובה בעולם או הנעל הכי טובה בעולם. לפני הרבה שנים לצורך העניין רצתי ולא היו לי נעלי ספורט ואז הייתי לוקח מקום עשירי בתחרויות. פתאום פגשתי מישהו שתפר לי נעל מדהימה. הגעתי מקום ראשון בתחרות, 4 תחרויות ברצף, ואמרתי לבחור הזה, אתה חייב ללמד אנשים אחרים איך לייצר נעליים, וככה הקמתי את אדידס. כן, זה דוגמה לסיפור של מותג. כן, אני לא יודע אם זה הסיפור של אדידס, יכול להיות שיש להם סיפור אחר, אבל אני די בטוח שאם אנחנו נחפור בסיפורים של מותגים כאלה ואחרים, אנחנו נמצא סיפורים נורא דומים לדבר שסיפרתי עכשיו, שלקחתי מהאוויר. אוקיי, אז קרסברג באו ואמרו, אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד, אנחנו הבירה הכי טובה בעולם, אנחנו צריכים להראות את זה. אוקיי, נכון שאם אתה הראשון שאומר שאתה הכי טוב בעולם, אז כל האחרים יגידו לא נכון גם אנחנו, והם השניים, אבל זה עדיין זול. אוקיי, זה זול, כי אנשים יכולים להגיד, אנחנו לא צריכים להגיד את מה שכולם יודעים. אוקיי, זה תהיה תשובה נהדרת. אוקיי, סיפורים נפוצים למשל של מותגים, יכולים להיות גיליתי סוד, סליחה, מישהו גילה לי סוד כמוס שאף אחד לא ידע, וזה קרה לפני המוות ממש, או שמישהו פשוט גילה לי סוד שהוא לא רצה שאף אחד אחר ידע ולא היה לו מה לעשות עם זה. גיליתי את הדבר הזה באמצעות טעות מעבדה או באמצעות עבודה קשה, זה עובר במשפחה מדור לדור. יש הרבה מאוד סוגים של סיפורים שמספרים. אז קרסברג סיפרו את סיפור אנחנו הבירה הכי טובה בעולם באמצעות תכונה אחרת,
באמצעות פרפקציוניזם. ובואו תראו איזה פרסומת הם עשו. Two Carlsberg, please. J.C. Jacobson, founder of Carlsberg, never compromised. Even as a baby, he wouldn't compromise. And as he grew up, his standards became higher. J.C. Jacobson just wouldn't compromise, even on the smallest details. So naturally, when he opened his brewery, he wasn't prepared to compromise on anything. Then one day, something amazing happened. J.C. Jacobson and his team discovered the Carlsbergensis pure yeast, which changed the world of beer forever. On that day, the day he finally succeeded in creating a perfect beer, he still wasn't happy with the shape of the glass. J.C. Jacobson never compromised, and thanks to that, you can enjoy uncompromising quality every time you drink a Carlsberg. Carlsberg, uncompromising quality. אוקיי, אז עכשיו מהסיפור הזה שהם סיפרו על ממציא הבירה הפרפקציוניסט שעד רמת הקוס הוא היה חייב שזה יהיה מושלם, הם יכלו להגיד אנחנו הבירה הכי טובה בעולם. כנראה, כמובן לא אמרו אנחנו הבירה הכי טובה בעולם, אמרו אנחנו כנראה הבירה הכי טובה בעולם כדי לצאת טיפה יותר צנועים, ככה צניעות זה טוב, והם יצאו עם הפרסומת הבאה. Three Carlsbergs. And one more thing. Have a good evening. Carlsberg don't do home delivery, but if we did, it would probably be the best home delivery in the world. Okay, as כמו שאמרתי, אי אפשר פשוט להגיד שאתה הכי טוב בעולם, אתה צריך להראות את זה, כי אנחנו לא יכולים לדמיין בתוך הראש מה זה הכי טוב. אבל הם הראו לנו את זה מצוין. זאת אומרת, לקחו משהו, הראו שירות מושלם, מדהים, יוצא דופן, אמרו, ככה זה גם הבירה שלנו. אז אנחנו כנראה הבירה הכי טובה בעולם. עשו סדרת פרסומות כאלה. אגב, מי ששאל לגבי זה עם הכדורגל בסוף, מי שחשב למה יש שם כדורגל, הפלא ופלא הם גילו שבירה וכדורגל הולך ביחד. לכן בכל שלושת הפרסומות האלה מהם, שלוש פרסומות מהסוג הזה, שהם לא עושים חדרים, הם לא עושים רכבות והם לא עושים דליברי. היה להם כדורגל שם בזה, פשוט אלמנט. אוקיי, אז הסיפור של המותג שלך צריך להיות כמה שיותר מרגש, כמה שיותר מעניין, כמה שיותר להראות כמה המוצר הזה הוא טוב. המוצר שלך במקרה הזה, המותג שלך, סליחה, במקרה הזה, הוא כמו גיבור בסרט. אתה צריך לאהוב את הגיבור, אתה צריך להראות מכשולים שלו. המכשול יכול להיות גם אגו, והמכשול יכול להיות גם פרפקציוניזם עצמי ודברים מהסוג הזה, כמו שעשו בקרסברג. אבל תראה שהיה כאן מחקר, היה כאן משהו מעניין, היה טוויסט בעלילה, משהו שגרם לכל זה לקרות. התחלה, אמצע, סוף, קונפליקט, פתרון, אוקיי? כמו בכל תסריט. תחשוב שכשאתה כותב את הסיפור של המותג שלך, אתה כאילו כותב איזשהו או פוסט נורא מרגש בבלוג, או סרט, או ספר. ממש ככה. תספר את הסיפור שהוא יהיה מעניין. אני גיליתי את זה כי הייתי ילד קטן, אבא שלי היה עושה את זה, נורא אהבתי את זה, בהמשך היה לי ברור שזה הדבר היחיד שאני אעשה. לצורך העניין הסיפור שלי, איך שהתחלתי לעשות, לצלם פרסומות, זה מזה שסבא שלי, זיכרונו לברכה, קנה לי מצלמה בגיל 13, ונורא אהבתי לעשות סרטונים עם חיילים. ואם אני עכשיו אספר לך את זה ואראה לך גם מה צילמתי, חלק מהדברים האלה איפשהו נשמרו, אז יגרום לך להבין שוואלה, הבן אדם הזה באמת אוהב את מה שהוא עושה, ואולי שווה לבוא אליו כדי שהוא יעשה לך סרט. אוקיי, אבל אם אני סתם מספר לך, טוב, נו, אני עובד בתחום כבר 10 שנים, אני עושה פרסומות, זה משעמם. מלא אנשים עובדים 10 שנים, גם 20 שנה ו-30 שנה, כן? אז במה אני מיוחד? אבל את הסיפור האישי שלי ושל המותג שלי אי אפשר לקחת ממני, כי זה שלי. אף אחד לא יכול להעתיק אותו. אוקיי, חלק מספר 2, חלק בלתי נפרד מהסיפור של המותג שלך, של המוצר שלך, של עצמך, של השירות שלך, של כל החוויה שלך כמותג, זה למה אתה עושה את זה. זה משהו שהוא גם טוב בכלי לביזנס, לא רק לפרסום, שאלת הלמה. אוקיי, לצורך העניין, הממציא של וייבר אמר שנורא מעצבן אותו, שהוא כל פעם כשהוא בחול הוא צריך לשלוח אס-אמס, זה עולה מלא כסף,
אי אפשר לדבר ככה, אז הוא המציא את וייבר, תוכנת מסרונים חינמית שהייתה עוד אפילו קצת לפני וואטסאפ. אוקיי, למה? כי הוא בעצמו היה צרכן של המוצר, גם לא הפריע, הייתה לו נקודת כאב שזה מפריע לו, זה יקר, זה כואב, זה לא אמור להיות ככה, אני רוצה לעשות תוכנת מסרונים משלי. והיום הוא עשה אקזיט של כמעט מיליארד דולר. זה מה שקורה כשלשאלת הלמה אתה עושה זה, יש תשובה מאוד מאוד טובה, כי אני הייתי צריך את זה נורא. אוקיי, לצורך העניין. עכשיו, אני אתן דוגמה מההיסטוריה, כשהאחים רייט בנו את המטוס הראשון, היו עוד הרבה צוותים שעבדו על המטוס הראשון. הם לא היחידים, היו צוותים עם הרבה יותר מימון של חברות שלא הצליחו, והאחים רייט כן הצליחו. עכשיו, למה האחים רייט הצליחו ואלה לא הצליחו? כי לאחים רייט היה את הלב. הם רצו לגרום לבן אדם לעוף, הם לא רצו ליצור מכונה שעפה כדי להרוויח כסף, הם רצו לגרום לאנשים לעוף, לכן הם עשו את העבודה הכי טובה. כי הם עשו את זה מכל הלב, הם עשו מחקר, מה שנקרא. ולכן הם הראשונים שהצליחו, וזה עובד ככה כמעט בכל תחום. באמת תסתכל על כל החברות הגדולות, גוגל, פייסבוק, מייקרוסופט, אפל, כמעט כל המצאה גדולה בהיסטוריה יש להם את הלמה. אוקיי? לכולם יש את הלמה. כל האנשים הגדולים שהצליחו, שאלת הלמה אצלם, יש להם תשובה מאוד מאוד ברורה. כי הם צריכים את זה, כי הם רצו לשנות משהו, כי הם גילו שלאנשים מעצבן אותם ללחוץ על כפתורים, וזה נורא מציק שיש לך מחשב וזה, אז סטיב ג'ובס עושה את הדבר הזה. אחר כך העתיק אותו הרבה, אבל מן הסתם אפל בשנת 2012 הייתה החברה בעלת שווי השוק מספר אחד בעולם. למה? כי לסטיב ג'ובס היה למה, וזו התשובה. התשובה שלו הייתה שווה חצי מיליארד דולר שווי, סליחה, איזה? חצי טריליון דולר שווי שוק. 500 מיליארד דולר שווי שוק. עזוי. אוקיי? כי הייתה לו סיבה עמוק בתוך הלב. עכשיו, תשאל את עצמך, למה אתה עושה את מה שאתה עושה? למה אתה רוצה לעזור לאנשים? למה אתה רוצה לעשות לאנשים מסאז'ים? ג'ים קרי אגב גם אמר את זה, הסיבה שהוא הצליח זה כי הוא רוצה לגרום לאנשים להיות שמחים. והוא עשה את זה דרך צחוק. ובגלל זה הוא אחד הקומיקאים הכי גדולים בעולם. הוא אמר, לא הייתה לי בעיה לבקש מהיקום את מה שאני רוצה, מהיקום זאת אומרת לבקש מעצמו, וזה כל אחד אם הוא מאמין באלוהים וזה, במקרה הזה הוא אמר, לבקש פשוט מהמציאות, תביא לי להיות הכי טוב במה שאני עושה, ובגלל שהוא עשה את זה מכל הלב, תראו לאן הוא הגיע. לצורך העניין, גם דוגמאות שנתתי בהרצאה הקודמת מהסטארט-אפ שלי שנכשל כי עשינו אותו בשביל כסף, לעומת הספר שלי שהצליח כי עשיתי אותו באמת כדי לעזור לאנשים, ובהתחלה אפילו פרסמתי אותו בחינם כי באמת רציתי לעזור לאנשים. וכשהמוצר שלך באמת נעשה מכל הלב, הוא עושה לך את הכסף בסופו של דבר. הספר הזה היום מכניס לי הכנסה פסיבית של 25,000 שקל בחודש, כי אני בקושי עושה משהו, פשוט נמכר. עכשיו, אני אתן דוגמה למישהו שהוא דווקא קולגה מהתחום הקואוצ'ינג, שהוא גם מישהו שלימד גברים להצליח עם נשים, שרצה שאני אמתג אותו. ובין כל כבר החברה שלו עבדה וזה, ואמרתי בוא אני אעשה לך סרטון שיהפוך אותך למיוחד, כמו שאמרתי את הסיפור האישי שלך מאוד קשה לקחת. ועכשיו בסרטון הזה החלטתי להתמקד לא דווקא בזה שהוא טוב ומצליח והתלמידים שלו מצליחים, כי על זה כבר דיברנו, אמרתי בוא נענה על שאלת הלמה. למה אתה עושה את מה שאתה עושה? תגרום אנשים להזדהות איתך. וזה הסרטון שאנחנו יצאנו אותו, הוא אומנם 4 דקות, אני ממליץ לראות אותו כי אתה תבין על מה אני מדבר. הסרטון הזה מוקדש עבור כל מי שאי פעם אהב מישהי יותר מכל דבר אחר בעולם, והיא לא רצתה אותו בחזרה. שמי ניקולס וזה הסיפור שלי. כשבאתי לישראל, בהתחלה לא הצלחתי להיכנס לחברה. היה לי מאוד קשה להתקשר עם אנשים, גם כי לא ידעתי את השפה, וגם כי לא ידעתי איך עושים את זה. ההרגשה הזאת שאתה מרגיש כשכולם הולכים לשחק כדורגל ולא מזמינים אותך, או ימי הולדת האלה שמזמינים אותך אחרון כי לא נעים, או לפעמים גם שוכחים להזמין אותך, ולפעמים פשוט לא שמים לב שאתה שמה, אני חושב שבשלב הזה אף אחד מכם לא שואל בכלל אם הייתי מצליח עם בחורות. התשובה היא לא. הייתה בחורה שהייתי מאוד דלוק עליה, אבל מלבד להסתכל עליה ולהסמיק מדי פעם שהייתה מבחינה בי עוברת לידי, לא יכולתי לעשות שום דבר. יום אחד אספתי את כל האומץ שהיה לי בשביל לדבר איתה, רק כדי לגלות שאין לי בכלל מושג מה לעשות אחרי שהתחלנו לדבר. השלמתי עם זה שלעולם לא תהיה שלי. השלמתי גם עם זה שאני תמיד אהיה בשוליים של כל מה שמתרחש, אז זה שלא יותר מדי אנשים יזכרו. באותו הרגע שנאתי את עצמי, אפילו לא ידעתי למה, אף אחד לא צריך לשנוא את עצמו. יום אחד חבר שלי סיפר לי על קבוצה סגורה של אנשים שמתעסקים בשיפור עצמי, ובין היתר גם לומדים איך להתחיל עם בחורות. הצטרפתי אליהם רק מסיבה אחת. רציתי להיות שייך לאנשהו, להרגיש שמישהו מבין אותי. הם קיבלו אותי כפי שאני, בלי לשפוט אותי על כל החסרונות שלי.
התחלתי לצאת מהבית, למדתי להתחיל שיחה עם בחורות שאני לא מכיר. נורא רציתי אינטראקציה חברתית, אז יצאתי כל יום כדי לדבר עם יותר בנות. לא ניסיתי להשיג מספרי טלפון או דייטים, עצם השיחה איתן כבר הייתה הצלחה בשבילי. נהייתי שמח יותר, פתאום הייתה לי סיבה לקום בבוקר עם חיוך, ולא רק למטרות, לימודים או מטלות. לא הרגשתי יותר שאני אאוטסיידר, כי מצאתי אנשים שהיו בסיטואציה דומה לשלי ויכלו להבין אותי. הרגשתי שאני לא לבד. הזמנתי כמה בחורות לצאת לדייט. בהתחלה קיבלתי רק סירובים, הרבה סירובים. אבל בשלב הזה הבנתי שאני בדרך הנכונה והתחלתי להאמין בעצמי. בין היתר בזכות התמיכה שהייתה לי. המשכתי לנסות עד שהתחלתי להצליח, באמת להצליח. אני לא מדבר על דייט אחד או שניים. אני מדבר על הרבה יותר מזה. שמועות על זה התפשטו מהר בקרב אנשים. והתחילו לבקש ממני שנלמד אותם איך עשיתי את זה ואיך עשיתי את זה, וככה בעצם הפכתי למדריך. בינתיים מצאתי גם את האהבה הראשונה שלי. זאת הייתה התקופה הראשונה בחיי שבה הייתי באמת מאושר. הקשר הזה נמשך שנה וחצי. כשנפרדנו, מצאתי את עצמי שוב רווק. אבל בשלב הזה כבר הייתי מישהו אחר. היו לי המון חברים, יצרתי המון קשרים, ולאט לאט הפכתי לאחד המדריכים הכי מפורסמים בישראל בתחום. הייתי בטלוויזיה, ברדיו, וכתבו עליי בחדשות. אפילו הזמינו אותי פעמיים לכנס הפיקאפ הבינלאומי בארצות הברית, להרצות לצד כל המדריכים הגדולים בעולם, כנציג הישראלי הראשון. אבל הכי חשוב, אני באמת יכול להגיד שאני מאושר, ואני מרגיש שאני באמת מצליח. אני גם יודע איך לדחוף אחרים להגיע לזה. אני רוצה לעזור לכל האנשים שנתקעו קצת בדרך, איך להתקדם מהר יותר לעבר התוצאה, כי אני יודע איך זה מרגיש כשאתה מאוד רוצה משהו, ולא יכול לקבל את זה. אני יודע שזה לא פשוט לקום ולהחליט שאתה הולך להשתנות. אני יודע שזה מפחיד, כי בדרך למעלה שומעים הרבה לא, המון לא. אני יודע שלא תמיד החברים מפרגנים, ויש גם כאלה שמעבירים ביקורת שלילית ולא נעימה. אבל תאמינו לי שהדרך הקשה הזאת למעלה שווה את זה. אז תכנסו עכשיו לאתר שלי, ותתחילו את השינוי גם אתם. I want you to try. If you try, someday you will succeed. It's very important. Because you will have a lot of hard moments that you will say, no way, I don't want to do it anymore. And you need the right person to be behind you and help you to get over it. אוקיי, מה קרה אחרי שיצאנו עם הסרטון הזה? קודם כל, מלא חברים שלו ואנשים שהכירו אותו התקשרו אליו, התקשרו אליו לספר לו שהם נורא הזדהו וכל הכבוד לו שהוא הצליח וזה וזה, ובנות התקשרו אליו ואמרו שהוא חמוד, ובנות פנו אליו בפייסבוק, אפילו יצא עם כמה בחורות, הוא היה אז רווק שהוצא לי את הסרטון הזה, יצאו איתו רק בגלל הסרטון הזה, עבד מדהים, הוא הפך בהמשך, אגב, בעקבות כל המיתוג שעשינו לו במהלך השנים, הוא הפך לאחד הסלבס של תל אביב, הוא מישהו מאוד משפיע בחיי הלילה בתל אביב. לא משפיע, אבל מאוד מוכר בחיי הלילה בתל אביב, לא מעניין אותו להיות משפיע. הוא היה בטלוויזיה, היה בתוכניות, זאת אומרת, הבן אדם הגיע רחוק. למה? כי עשינו לו עבודה מאוד מאוד חכמה וטובה, בהמשך גם מן הסתם סרטונים ויראליים. אוקיי? למה? כי סיפורים אישיים זה משהו שקל לזכור. אם אני אספר לך שדנה הלכה לים ביום חם, והיא פצעה את הרגל כי היא נחתכה ממשהו, אבל אז בא בן אדם אלמוני לגמרי, טוב לב, קנה לה גלידה והייתה שמחה והלכה הביתה, למרות שכאב לה, עדיין היה לה מתוק מהמעשה הטוב שנעשה בשבילה, ומאז דן עושה מעשים טובים. כן? אתה תזכור את הסיפור הזה, אפילו שהוא סופר נורא בקצרה, והוא לא כזה סיפור מדהים. לעומת זאת, אם אני אגיד לך, גלידה, דנה, ים, זקן, טוב לב, מעשים טובים, מעשים טובים? אוקיי? גלידה. אוקיי, אתה לא תזכור שום דבר, כי יש פה בלגן. תעשה מעשים טובים, זה טוב, כי כאילו גלידה גורמת אנשים להיות שמחים. גם את זה אתה בקושי תזכור. אוקיי, הבנתי, גלידה, סבבה, משהו, מעשים טובים. ברגע שיש כאן סיפור שעומד מאחורי זה, שהוא סיפור אישי שלך שגרם לך לרצות לעזור לאנשים, אנשים ישמחו עליך יותר וירצו לקנות ממך יותר. יש עוד המון דוגמאות לאנשים שעשו את הסיפור האישי הזה על עצמם, כדי לגרום לאנשים לסמוך עליהם. וזה עובד. כי הם מציפים את אותם נקודות כאב שיש ללקוחות שלהם. אוקיי, ועכשיו הגענו לשלב מספר 3 בפניית הסיפור, בפניית המותג. מה עדיין אף אחד לא אמר על עצמו? זה נקרא USP, Unique Selling Proposition, הצעת מחירה ייחודית. כמו שאמרתי, אני לא סתם לימונדה, אני לימונדה עם 5% יותר לימון. אוקיי? זה הצעת מחירה ייחודית.
עכשיו בוא נסתכל על דוגמה טובה מההיסטוריה. בשנת 1911, קלאוד הופקינס, אחד הקופירייטרים המפורסמים ביותר בכל הזמנים, אני עוד אדבר עליו בהמשך, נתבקש לעשות קמפיין לבירה. והוא אמר, אני רוצה לטייל במפעל שלכם. רוצה לראות מה יש. אמרו לה, תשמעו, אנחנו מפעל בירה רגיל, הכל אותו דבר, בדיוק אותו דבר. אמר, לא משנה, אני בכל זאת רוצה לטייל, הוא טייל במפעל. ואז הוא אמר, תשמעו, אני רוצה להגיד כזה דבר בגולת הכותרת שלנו. אנחנו עושים סטריליזציה, זאת אומרת, אנחנו מרתיחים את פחיות הבירה שלנו לפני שאנחנו שופכים לשם בירה, כי זה עושה דיזינפקציה, כי לא אין שם חיידקים. עכשיו אמרו לו, אבל כולם עושים את זה, אנחנו לא מיוחדים. הוא אמר, אין בעיה, אבל אף אחד עדיין לא אמר את זה. הם הראשונים שאמרו את זה, הם יצאו, הייתה הצלחה אדירה, כי אז היו בדיוק, התחילה מודעות לכל החיידקים וזה, אז הם כבשו את השוק. עכשיו אותו דבר נעשה בשנות ה-60, אם אני לא טועה, בארצות הברית, או ה-50 או ה-60, אני לא סגור על זה, עם סיגריות. גילו שסיגריות זה מסרטן. לפני זה חשבו שזה אשכרה בריא. כן, כן, סיגריות זה בריא, פעם אנשים חשבו ככה. פתאום גילו שזה לא בריא, זה מסרטן, זה רע, איך ספויה. וכולם פחדו לגעת בזה או להתעסק בזה, כי אוקיי, סיגריות זה מסרטן, יש מחקרים, מה עושים עכשיו? ואז בא איש פרסום אחד ואמר, תשמעו חבר'ה, אנשים לא מפסיקים לעשן בגלל זה. ואנחנו נמצאים בתקופה הטובה ביותר בהיסטוריה כדי לפרסם סיגריות, כי לראשונה בהיסטוריה אף אחד לא אומר שום דבר על אף מותג סיגריות, כולם פוחדים. אז הדבר היחיד שאנחנו צריכים להגיד, עבר סטריליזציה. במקרה הזה הם עשו טוסטד, שזה כאילו עבר סוג של תהליך יותר חימום או אישון, לא יודע מה בדיוק זה. מצטער שהתרגום כאן הוא לא מדויק, אבל הם זכו להצלחה אדירה, זה קמפיין אדיר, אני חושב שצריך ללמד אותו בבתי ספר לקופירייטינג. כשאני למדתי דווקא לא לימדו אותי את זה, אני פשוט מחקר בעצמי אחר כך. מדהים, אוקיי? הבן אדם פשוט הבין, לראשונה אף אחד לא אומר שום דבר על אף מותג אחר, אנחנו נהיה הראשונים שנגיד, והם קלו בול. דיברו על חיידקים, הם ענו על התשובה. אוקיי, היה גם מישהו אחר שאמר, אם אתה כבר מעשן, בבקשה תעשן קאמל זה, אני לא זוכר מה זה היה. גם היה חמוד. אז קודם כל, אחד הדברים הראשונים שאני אומר לאנשים לעשות כשמחפשים למתג משהו, זה ללכת לדוקטור גוגל ולחפש מה אחרים עשו בחול במדינות אחרות, במדינות קטנות יותר לפעמים, אתם דוברים הרבה שפות, זה ממש נוח. כי לפעמים איזשהו מישהו עשה בליכטנשטיין איזה משהו שאפשר להפוך למשהו עולמי, הוא נתן רעיון, אוקיי? קחו רעיונות מאחרים, תראו מה מישהו אחר כבר עשה, תדעו מה לא לעשות או מה כן לעשות. וכמובן חשוב, גם לספר את הסיפור של המוצר שלך, לא משנה, אפילו אם יהיה קצת בנאלי, אוקיי? עדיין זה עדיף מאשר שלא יהיה משהו בכלל, אוקיי? כי גם מהדברים הבנאליים ביותר, מהמחקרים הבנאליים ביותר, אתה יכול להוציא את הדברים הטובים ביותר. כמו שחברה שלי, אשתי לעתיד, סליחה, הקימה את מרכז הלמידה שלה ויצאה עם הצהרות נורא בנאליות, אבל היא אמרה את הדברים שאף אחד אחר באזור פשוט לא אמר. אחרי מחקר פשוט. וזה עשה לה אחלה כסף, ועדיין עושה. והמשיך עוד לעשות עוד יותר. שיעורי הבית הם כאלה. תבחר את המוצר שלך, מוצר של חבר שלך, או מוצר דמיוני שלא קיים ואתה רוצה לבדוק אם כדאי לפרסם או לא, ובוא תספר את הסיפור של החברה שלו. אם יש לך חבר כושר שיש לך חברה שאתה רוצה למתג או לעזור, מצוין, אם יש לך עוד יותר טוב, תנסה למתג באמצעות הכלים הבאים. הצורך של הלקוחות שלך, הסיפור של המותג שלך, למה אתה עושה את זה, איך הגעת לעשות את זה, אגב, והסיפור של המותג שלך יכול להיות אותו דבר. זאת אומרת, הסיפור אישי שלך יכול להתקשר לסיפור של המותג שלך באופן ישיר. אני החלטתי לעשות את זה כי אני אדם טוב לב שאני נורא אוהב לעזור לאנשים, וככה גיליתי שאני יכול לעזור. זאת אומרת, למה אני עושה את זה? והנה איך הגעתי למותג. ומה עדיין לא אמרו בשום מקום? זאת אומרת, תגיד משהו חדש של המוצר שלך שעדיין לא אמרו, לא ברמה של סלוגן, אני אדבר על איך לכתוב סלוגנים בהרצאה הבאה. ברמה של אצלנו יש 5% יותר לימון, אצלנו הנעליים הן יותר חזקות, יותר מידות, אתה מגיע איתן יותר רחוק. אל תנסה לקמל את זה כרגע לסלוגן, רק תמצא דברים שאף אחד לא אמר שאתה כן יכול להגיד על עצמך. אוקיי? על עצמך, על הסיפור שלך או על המוצר שאתה מייצר.